אני לא מוטרד מהעניין הזה. ברור לי שהציבור הדתי יבין שהחמש שנים הקרובות שיעברו כאן בעזרת השם בעיר רמת גן, לא היו לו טובות מהן בהיסטוריה של העיר. לא היו לו טובות מהן בהיסטוריה של העיר, זו אחריות שלי וזה על הכתפיים שלי. אני צריך לבוא להסתכל גם בעיניים שלך ובעיניים של השותף שלי דוד מנחם, ולבוא לרב ניסן ולהסתכל בעיניים. עכשיו תנו לכולם לעשות רעש ולבלבל את המוח. המבחנים יהיו בקרקע ובאיך אנשים ירגישו. ואני מסתובב בציבור הדתי ואני עובר גם בבתי הכנסיות, הם אף אחד מהם לא מסכים עם זה, אבל כולם אומרים מה שיש לנו בשבעה חודשים האחרונים מעולם לא היה לנו. מעולם לא היה לנו. אנחנו כשבאנו לארץ בשנת 50 היה טוב, אבוהו שמרו הדודים שלי וכל קרובי המשפחה התגייסו לצבא, שמרו חלק עם נכות, חלק בלי, וברוך השם הם שמרו על השבת כדי לאפשר לנו לחיות. האם לחיות כדי שיחללו שבת? אנחנו בזים לכל החיילים הדתיים, אנחנו בזים לכל אלה שנפטרו, שמתו בשביל לקדש את השבת, שיתאפשר מדינת ישראל בארץ ישראל. אנחנו לא באוגנדה, וכל הזכות קיום שלנו זה בגלל ספר הספרים. אנחנו קיבלנו את ארץ ישראל, ירצו הערבים או לא, אם באמת אנחנו רוצים לכבד כל אחד, בבקשה נתחיל לפרק את ארץ ישראל, כל אחד יחזור למולדת שלו וזהו. ראש העיר לא דיבר על חומה נגד דתיים, הוא דיבר על חומה נגד השתלטות מבני ברק. יש פה הבדל משמעותי, יש פה הבדל משמעותי. נכון. העיר הזו היא חילונית שחי בציבור דתי ומסורתי גדול.